לקראת חודש הרמדאן, גורמי הביטחון מאוד מודאגים. גל טרור, פיגועים מתוכננים, פיגועי יחידים, הסתה, החג בפתח ואיתו מנהגי החג האלימים. מערכת הביטחון לעומק הכאב לא מפעילה את הכלים שיש לה ושהיא יודעת להפעיל היטב על נערי גבעות כשהיא רוצה. הכלי הזמין ביותר הוא צווים מנהליים, צווי מניעת מפגש עם אנשים מסוימים, צווים שלא מאפשרים לצאת מהכפר, צווים שלא מאפשרים לצאת בלילה, צווים שלא מאפשרים לצאת בכלל מהבית. צווים דרקוניים אמנם, לא מאוד דמוקרטיים, אבל מאוד יעילים ואפקטיביים כשמדובר במניעת טרור. איך אני יודעת? ובכן, עשרות נערי גבעות שזכו לצווים כאלה יכולים לספר לכם. אם הם קיבלו צו מנהלי, למשל, שלא לצאת בלילה מהיישוב, הם יכולים לעתים לקבל פעמיים בלילה ביקור של ניידת יחידת ימ"ר שמתצפתת על הבית שלהם, או ניידת אחרת שמסתכלת על חתונה, לראות האם מישהו בחתונה נפגש עם אדם שאסור לו לפגוש בגלל צו מנהלי. אם הנערים האלה מסתובבים בלי טלפונים, גם אם הם מסתובבים בלי טלפונים, השב"כ יודע בדיוק מתי ואיפה הם הפרו צו מנהלי כלשהו, הוא מגיש נגדם כתבי אישום. איפה כל זה כשמדובר בערביי ישראל? ובכן, פחות, עיניכם הרואות לצערנו. מחבלים שכבר הורשעו בחברות או בקשרים עם דאש, מסתובבים באין מפריע. תחושת החירום שמאפיינת את ההתבטאויות של מה שמכונה בכירי מערכת הביטחון בימים האחרונים, ערב הרמדאן, לצערנו, לא מתורגמת למהלכים רחבים וחירומיים. האם זה בא מראש המערכת? האם זה מגיע משר הביטחון גנץ, מהשר לביטחון הפנים בר לב, מראש הממשלה שלא רוצה לפגוע ביציבות הממשלה שלו? ואיך זה קשור לקמפיין השמאל ולהודעות כמו שלום עכשיו, למשל אתמול, שאמרו, מבלי לזלזל בנושא האיראני, האינטרס הישראלי החשוב ביותר זה מיגור אלימות המתנחלים? האם כל זה קשור? אני לא יודעת. אני משאירה לכם.